אומרים לנו באוזניים, כל מיני אנשים מסביבנו, אתה לא מסוגל. אני אומר לכם, אתה לא יכול. או כשהיינו קטנים, לא יצא ממך כלום. נראה לך שתוכל? קשה מאוד להיות חרש מהעולם הזה. ואני מציע לכם, בואו נקבל עצמנו להיות חרשים. דוד המלך נהיה דוד המלך כי הוא היה חרש מהעולם. הוא לא היה דוד הבכיין, הוא היה דוד המלך. למה? כי הוא אמר על עצמו, ואני כחרש לא אשמע. וכאילם לא יפתח פיו. על דוד אמרו שאתה ככה ואתה כלום ואתה אפס ולא יצא ממך כלום. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, זה הוא. מעשו בו, הוא היה חרש. אני סיפרתי שהייתה קבוצה של צפרדעים. הלכו ביער, מבסוטיות ככה, אתה יודע, אחרי השחייה במים, עשו טיול ביער, הם לא שמו לב חלקן, נפלו לתוך בור עמוק. ונגמר הסיפור, ניסו לקפוץ, אבל החברות למעלה שעוד נשארו ככה למעלה, התחילו לצעוק להם, בואנה, אתם לא יכולות לעלות, אוי ואבוי, אתם מתות. עכשיו, היו כמה שניסו לקפוץ, קלטו את המהלך שאין סיכוי, התעייפו, קיבלו על עצמם וידוי, אתה יודע, שמע ישראל נגמר, הולכים להתראות. אין לצאת מהבור, עמוק, גבוה. הייתה שם אחת, צפרדע אחת, לא מוותרת. שרירים, מה זה שרירים? חבל על הזמן, תפיצות, והן צועקות לה מלמעלה, אין לך סיכוי, חבל על הרגליים, חבל על ההתאמצות, חבל על הטרחה, והיא קופצת. עד שנתנה איזה ניטור, מה זה ניטור? קריסטיאנו רונלדו, קפצה, הגיעה למעלה. אלה שלמטה, וואי, איך עשית את זה? תספרי לנו. והיא לא עונה. נו, תגידי. היא לא עונה. אלה שלמעלה תופסות אותה, ואתה יודע, מהפה. תגיד, ספרי לנו איך עשית את זה. היא לא עונה. ואז מה מתברר? שהיא הייתה חרשת. אם היא הייתה שומעת, החברות למעלה שאומרות לה, אין סיכוי, זה גבוה, את לא מסוגלת. חבל על הכוח, חבל על המאמץ. היא לא הייתה ממשיכה לקפוץ. אני מציע לכל אחד ואחת פה, בואו נהיה חרשים מהעולם הזה. לא חרשים, הכוונה לא לשמוע ביקורת עלינו. למה לא? נשמע ביקורת, נתחזק. אבל ביקורת בונה, לא ביקורת שהורסת. חבר'ה, תירוצים יש ים. אני יכול לעזור בתירוצים. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. תבחרו להיות מאלה שלא מתרצים. בואו נגיד ככה, יש משפט חזק שאומרים אותו. אל תחפש תירוצים לכישלונות שלך. תחפש סיבות להצלחה. אחים יקרים, אברהם אבינו, מאיזה הורים הוא בא? מי זה אבא שלו היה של אברהם? תרח. צדיק? רשע. הכי גדול בעולם, הוא ונמרוד. ואברהם יצא צדיק. לאברהם היו שני ילדים, איך קראו להם? יצחק וישמעאל. ישמעאל היה צדיק? לא, רשע. יצחק? צדיק. תראה מה זה, יכול להיות לך אבא אברהם אבינו ואתה תהיה רשע, ישמעאל. אתה יכול להיות צדיק? אין גרנטי. נמשיך. יצחק היו לו שני ילדים. קראנו עליהם שבוע שעבר. יעקב ועשיו. עשיו יצא רשע גדול, ויעקב צדיק יסוד עולם. עכשיו תקשיבו טוב מה אומר הריטב"א. כל זמן שהיו ילדים, כמו דוגמה, סתם ניתן דוגמה, ישמעאל ואברהם, יכלת לומר, תשמע, הם נולדו במזל אחר, ביום אחר, בשעה אחרת. אז תראה, זה היה מזל וזה מזל מנחוס. יכלת לתרץ גם פה. אומר הריטב"א, אבל יעקב ועשיו נולדו מבטן אחת של אמא. באותו יום, באותה שעה, באותו רגע, גדלו באותו בית. אחד יצא רשע והשני יצא צדיק. הלמדת. שאין הדבר תלוי אלא בי. זה לא כי אמא שלי צדיקה, אבא שלי רשע. אחים יקרים, רבקה, מי זה היה אבא שלה? אבא שלה. בתואל. לא רוצה לומר לכם מה הוא היה עושה, בתואל. המבין יבין. מי זה אח שלה? אח שלה זה לבן, היה מוכר מלא לבן. תראה מאיזה בית, אומר הזוהר. אבא שלה בתואל, שימו לב. אח שלה לבן, משפחה של מפשע. כל הדור, כל הסביבה, השכונה שלה, כל העיר. כולם פושעים רשעים, אומר הזוהר. ויוצאת משם שושנה בין אחוכים, מהקוצים. יכולים להיות לך הורים קשים, אחים רעים, מה שאתה לא רוצה. ואם התכליתי, אני אהיה צדיקה, זה מה שיקרה איתך. אל תחפש תירוצים לכישלונות שלך. תחפש תירוצים להצלחה. איך אני מצליח, ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא. מה שתרצה זה מה שיהיה איתך. מה שתרצה. תראו מה זה